השבוע, השבת הזאת, בעזרת השם אנחנו נקרא ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה ויפגע במקום וילן שם כיווה השמש ויקח מאבני המקום ויסם מרעשותיו וישכב במקום ההוא ויחלום והנה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו והנה אדוני ניצב עליו ויאמר, אני אדוני אלוהי אברהם אביך, ולא יצחק. הארץ אשר אתה שוכב עליה, עליך את עינינו וזריך. והיה זרעך כעפר הארץ, ופרצת ימה, וקדמה, וצפונה, ונגבה, ונברכו בך כל משפחות האדמה וזריך. והנה אנוכי עמך, ושמרתיך בכל אשר תלך, ואשיבותיך אל האדמה הזאת, כי לא אעזבך עד אשר אם עשיתי את אשר דיברתי לך. ויקץ יעקב משנתו, ויאמר, אכן יש אדוני במקום הזה, ואנוכי לא ידעתי. וירא ויאמר, מה לא ראה המקום הזה, אין זה כי אם בית אלוהים, וזה שער השמיים. וישכים יעקב בבוקר, ויקח את האבן אשר שם מרעשותיו, וישם אותה מצבה, ויצוק שמן על ראשה. ויקרא את שם המקום ההוא בתל ואולם לוז, שם העיר לראשונה. וידע יעקב נדר לאמור, אם יהיה אלוהים ממדי, ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך. ונדע לי לחם לאכול ובגד ללבוש, ושבתי ושלום אל בית אבי, והיה אדוני לי לאלוהים. והאבן הזאת אשר שמתי מצבה יהיה בית אלוהים, וכל אשר תיתן לי, עשר העשרנו לך. בוודאי בהמשך הפרשה רבותיי יש לנו את המפגש בין יעקב לרחל, ויש לנו את המפגש בין יעקב ללבן הארמי, הרמאי הגדול הזה, ויש את ה... את כל המהלך של הדרך שיעקב אבינו הולך להיכנס לקראת חיים בכלל לא פשוטים ליד אדם רמאי ונוכל שאולי לא קם כדוגמתו ממות עולם. לבן, הרמי, הרמאי, השקרן והנוכל הזה, אין דוגמתו בעולם. אבל רבותיי, באמת, לפני שאנחנו ניגשים בכלל לראות את היושר והעקביות של יעקב שהולך בעקביות, בין היושר שלו לבין העקמימות והשקר של לבן, בואו ננסה קצת להבין. ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. לאן הוא הולך? הוא הולך לחרן במצוות אביו ואמו לקחת אישה. איך אמרה לו רבקה ליצחק פרשת סוף פרשה קודמת? אם לוקח יעקב מבנות חטא כאלה, למה לי חיים? שמעתם מושג? אם לוקח יעקב מבנות חטא כאלה, למה לי חיים? מה זה? מה זה המילים האלה? מתי להבין לדעת? אדם שמתחתן בר מינן עם מרשעה שהיא מרשעת. נזם זהב באף חזיר, אישה יפה ושרת טעם. שרת טעם מסירה את בעלה מכל טעם של תורה ויראת שמיים. זה נזם זהב באף חזיר. רבותיי, לדעת, אם אנחנו לא נבין מה המעלה של בית ישראל שהוא נשען על הנשים, בית יעקב לכו ונלכה באור אדוני, בית יעקב אלו הנשים, ובמעמד הר סיני אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, כה תאמר אל בית יעקב ותגד לבית ישראל, בית יעקב אלו הנשים, בית ישראל הוא אנשים. שואלים חז"ל, למה בורא עולם במעמד הר סיני פונה קודם כל לנשים? מה זה? אולי מישהו יגיד לי, בואי נהיה איזה שוביניסט. לא, אני לא שוביניסט, אבל תורה ניתנה לעם ישראל, בוודאי זה קודם כל לגברים, כי הגברים מחויבים בתלמוד תורה. מה? כל תאמר אל בית יעקב, תגיד קודם כל לגברים, ואחר כך לנשים. מי? בעל הבית, אשתו, מספחת אליו. ולבוא לתת לא להשאיר כל יום, אתם יודעים מה חזר אומרים? חייבים לדבר קודם לנשים, אתם יודעים למה? כי כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם והיו אדם וחווה, את מי השם ציווה על מעל אכילה מעץ הדעת? את האדם הראשון, ואגב את אשתו, ואז אשתו הכשילה אותו, אמר הקדוש ברוך הוא על זה לא חוזרים, מתחילים מהאישה, הלו, תגיד קודם כל לנשים? אישה שהיא חזקה, היא תעיף את הבעל שלה באוויר למעלה. אבל אישה שהיא חלשה, היא תוריד את הבעל שלה לא לקרקעית, היא תחפור מתחת לקרקעית, תשים אותו בפנים.
אומר המדרש, בספר בראשית, מדרש תנחומה. כותב המדרש כך, מעשה בחסיד אחד שנשא עם מרשע ונעשה רשע, ומעשה ברשע אחד שנשא צדקת ונעשה צדיק. הלמדת שהכל מן האישה, מילים של המדרש. איך אנשים אומרים? אישה בונה ואישה הורסת. זהו זה. זאת אומרת, למה אישה נקראת, אומרים חז"ל, עקרת הבית? כי היא עיקרו של הבית. אמר רב יוסף, מעולם לא קראתי לאשתי אשתי, אלא לאשתי ביתי. וגם בלשון חז"ל, תראו בגמרא, דבית הוא דרב יוסף. מי זה אישה? דבית הוא, ביתו. דבית הוא דרב כהנא. מה זה? אשתו של רב כהנא. היא נקראת הבית. היא עקרת הבית. זו האישה. רבותיי, לדעת. אדם שזוכה לקחת לבן שלו אישה עם מידות טובות, עם דרך ארץ, עם יראת שמיים, עם צניעות, לא הולכת ערומה ליד חמיה, בושה, גועל נפש. הייתי פעם אחד חילוני, הגשתי, אומר לי, תגיד לי, אני צריך לראות את הכלה שלי חצי ערומה? אומר לי, אני מתבייש שהיא באה אליי. תאמין לי, אני אוהב אותם, אני שונא שהם באים אליי, אני מתבייש. אתה יודע איך היא הולכת לידי? מה עושים? מה נעשה לאחותינו בים שידובר בה? אם חומה היא נבנה עליה תירת כסף, ואם דלת דין הצורה עליה לוח ארז. תגיד לי, מה זה? זה צורה של בת ישראל? ככה? בושה מהאחים, מהאחים, מאחי בעלך, מהמשפחה, מבני אדם ברחוב? קצת שכל? אין! קצת הבנה, בסיס, בסיס של בן אדם, ריבונו של עולם, בסיס של בן אדם זה הצניעות, זה הבושה. אומרים חז"ל, למה קודם כל בראת האישה מהצלע? למה לא בראת מהרגל, מהאוזן, מהראש? אז המדרש מביא, אם בראת מהראש, אז היא הייתה יותר מדי סקרנית, ואם בראת מפה, אז מאיפה הוא אומר מהצלע? מהמקום המכוסה שתהיה צנועה. בראת מהמקום המכוסה שתהיה צנועה ויצאה אונייה, תראה מה נהיה, קדחת. מה זה זה? זה יכול להיות דבר כזה? זה יכול להיות דבר כזה, רבותיי? שהבת שלך תלך לידך בפריצות? שהבת שלך תלך ברחוב בפריצות ואתה לא יודע כל לילה עם מי מסתובבת? זה נתפס לך בשכל? זה היה פעם זעזוע של כל אבא, והיום זה היה... שחרר אותה, חופשי! זה יכול גם לא לשחרר אותה, תשחרר אותו מהעולם. הוא יכול להתעסק איתה בכלל? מה אני אעשה? למה תעשה? כבר מאוחר לעשות, טיפש! מה גידלת אותה בחינוך כזה? שאנשים שלהם בנות קטנות מגיל קטן מלביש לה מחשופים. תגיד לי זאת, מה יש לראות בה? שאתה מלביש לה בגיל שנתיים כזה דבר. לא, מחנך אותה למצוות, שהיא תגדל, היא תדע איך להתלבש. תגיד לי חתיכת גועל נפש כמוך, למה אתה עושה את זה? היא תגדל איתה, תמשיך אותו דבר, כי היא לא מבינה את ההבדל. היא הושרשה בצורה עקומה. למה אנחנו לא אכפת לנו? יבוא היום והקדוש ברוך הוא ישאל אותך, אל תשכח, תזכור את המילים שלי. יבוא יום ובורא עולם ישאל אותך, תגיד לי, למה חטאת בילדים שלך? נתתי לך פיקדון. זה פיקדון בידך, זה לא שלך. למה פשעת בפיקדון ועשית את הילדים שלך רשעים? אתה אשם, אתה תיענש. למה? למה? מה הוא עשה לך שאתה מזיק לו ככה? למה? למה גידלת את הבת שלך עקום במקום שהייתה גודלת בת ישראל כשרה, צנועה, עם יראת שמיים, מידות, עם דרך ארץ? לא כמו הבנות האלה, שתיים! זה בת, זה גוזילה. זה לא יכול להיות שזה בת, אתה לא מאמין, זה... היא יכולה לזרוק עליך סיגריה, שתיים! חבר'ה, אני אומר לכם את האמת, אתם מאמינים שעד לך לפני שנה לא האמנתי שסיפרו לי שבנות שותות וודקה? מה זה עזוב, נו, אישה שותה, מה אתה מפגר? זה דבר כזה. לא האמנתי לו, חשבתי שהוא צוחק עליי, שאלתי עוד מישהו, הסתכל עליי ככה, אמר לי, הרב, אתה רציני? אמרתי בטח כאן אצלי, בנות שוטות? אמרתי לי, מה זה שוטות? מפילות גברים? תגיד לי, עם דבר כזה אני מתחתן עם שתיינית? תגיד לי, אתה מפגר? בואי נראה איזה עולם נקלעתי, בנות נותנות בוקסים, בלטות, זורקות ש... תגיד לי, בואי... לא, לא, זה לא, זה לא, זה יכול להיות שזה בת ישראל, זה הגיוני? כן, כנראה שכן. כנראה שאני ישנתי, ברוך השם. ברוך השם שאני לא מכיר את זה. זה פשוט מזעזע, זה לא נתפס בשכל. איך אתה מעז לשלוח את ה... אתם יודעים, כתוב על הבנים, כתוב ככה. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, מזה בידיך, אשליכהו על הארץ ויהי לנחש.
שם לא כתוב בתורה מה זה, מם, ה, זין, ה. כתוב מה זה, מם, זין, ה. מה זה בידיך? שניחו על הארץ עם אחד. מה זה? מם, 40, זין, 7, 47. עוד ה, 52. 52 רשת גימטריה, בן. מה זה? מתי הוא הבן שלך? בידיך, כשהוא ביד שלך. השליחו על הארץ והיא לנחש. שחרר אותו. תעשה מה שאתה, תהנה, תהנה. עוד מעט אתה לא תהנה, אבאלה. עוד מעט יצצר לך מהמשטרה. שלום, ארבע לפנות בוקר. איזה? משטרת ישראל, מחוז צפון. צפון, ריבונו של העולם, אני גר בכלל במזרח, אני במרכז, איך הגיע אליי? בן שלך נעצר פה בגין השתוללות במועדון, שבר, פירק, דקר מישהו. אם אתה רוצה לראות אותו, תגיע. בן שלי! לא פוגע בזבוב! הוא מחמיר בזבובים, הוא לא נוגע, אבל הוא עבר למשהו יותר גדול. אתה לא מאמין, נכון? אנשים לא... האלם הראשונים מכיר אותו, הוא לא מאמין. בואי לה, הבן שלי בחיים שלי לא היה. אתה צודק, בחיים הוא לא היה, אבל עכשיו הוא כן. אנשים חיים בתוך בועה ובדמיונות שהבן שלהם נשאר כל הזמן, הילד החמוד של אבא לה, של אמא לה. הלו, הילד נהיה פרא אדם, והבת נהיית פרא אדם, וכולם נהיים פרא אדם, וכשאין תורה רבותיי, המצב הוא כזה בדיוק, לא פחות ולא יותר. אתמול בלילה הייתי בפתח תקווה בהזכרה של שנה של נאור אטיאס, הילד ששנה שעברה נרצח על ידי חברים שלו בגיל 16 בליל שבת, אם אתם זוכרים, שרדפו אחרי אופניים חשמליות. רבותיי, זה לא יאומן כי לסופר על מה הם הרגו את הילד. הוא לא היה מעורב, הוא לא היה בקטטה, כלום. מישהו בליל שבת זרק מילה לחברה של אחד הבחורים, אז הוא נדלק עליו, הלך הביא סכין, אז הוא היה איתו בחבורה, אז הוא ברח ביחד איתו, אז הוא בכלל הרג אותו שהוא בכלל לא היה בקטע. ואתם יודעים איך הוא הרג אותו? אנשים שראו את זה, אמר לי הרב, זה מפחיד לספר. הוא הוציא לו את הלב ואת הכבד החוצה, שלף לו את זה, רבותיי, זה חיות, כשאתה שומע שהערבי עושה את זה, אתה מזדעזע, ילד בן 16! בשביל הדאווין ליד חברים! יש לי בן אחותי, היה לומד בישיבות, התדרדר לרחוב. הוא חושב שברחוב הוא כיף. לפני שבוע פגשתי בליל שבת, הלכתי לשירת הבקשות בליל שבת, שבועיים. אני הולך, אני פוגש אחד מהחבר בשכונה שהתדרדר לרחוב. מה שלומך? הוא חושב, מה, אתה לא בצבא? הוא בצבא כבר. קיבלתי קצת חופס, איך שמה? יסורים. הוא אמרתי לנו... למה אתה לא הולך לישיבה? אומר לי, איפה הלוואי? אמרתי לו, היום אתה אומר הלוואי, אתה זוכר בזמנו מה אמרת לי? וואי, צבא, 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 צבא. רצית צבא? חשבת שם קל, לא הבנת. שם אתה מתחיל את הסרט. עכשיו אתה מתגעגע לסטנדר ולגמרה. רבותיי, בן אחותי מסתובב, הלך בתל אביב, ילד בן 16, ריבונו של עולם, ילד. פגש איזה מישהי שהייתה עם חבר שלה, שהוא מכיר אותה, דיבר איתה שתי מילים, פתאום הוא עושה לו, מה אתה עושה? למה דיברת איתה? לא, לא, היא שכנה שלי, רציתי להביא לה גיל. מה יסר בי? הוא אומר לו, מה זה? הוא אומר, טוב, סליחה. הוא הלך לאוטו. פתאום הוא מגיע, פותח לו דלת, הוא אומר לו, מה זה סליחה? שבר בקבוק, הכניס את כל הבקבוק, בתוך הפרצוף חתך לו את כל הפנים. שמעתם איך הרחוב נראה? בבקשה. כולם מצ'ואים, כולם גברים, והגבר של הרחוב היום זה אחד שחותך. אם אתה לא חותך, אתה לאפלף. אתה לא גבר. גבר זה אחד שחותך. גם אחד שפוצע, ואם אתה רוצח, אתה בכלל... וואו, הזדה, כל הכבוד. תגידו לי אתם, זה נראה לכם עולם? זה נראה לכם חיים? בלי בכלל לא. ילד שנרצח באופן כזה אכזרי, על מה? תגידו לי איזה מין עולם זה?
מין עולם זה שאנשים הולכים לך למועדונים וכל אחד נפוח כמו טבח, ויש כאלה שבאים למועדון כדי לריב, הוא מחכה שמישהו יתקל בו. התקעת לו בכתף? מה אתה עושה? לא קרה, סליחה. סליחה? אין סליחה, מוצק, שלם! בום! הוא מוציא אגרופן, זה מוציא סכין, הוא מוציא בקבוק, ויאללה. אתם לא זוכרים את זה מיהוד שהיה פה? איך קראו לו זה? מסכן, הלך למועדון, מסכן. ונטורה, שלומי, הגדול. בא אחד לקח בלוק, את האבנים המשתלבות, בום! אחד בראש, קרש. גיבורים, באים למועדון, הופכים צפצלים! הלו, אל דעתפה תתפוך וסוף מטעיפייך יטופון. תזכור, מי שרוצח, נרצח. תכניסו לראש, אבל אין גיבורים. הקדוש ברוך הוא מבטיח. פגעת? נפגעת. למה אנשים חושבים שכאילו העולם הוא לית דין ולית דיין? אני יכול לעשות מה שאני רוצה. כן, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. נכון? אתה יכול, יש בחירה. אבל זה לא בחירה, זה בחירה. אתה הולך לפקוט על הרוע שלך הרבה מאוד. בוטי נפקח את העיניים ונבין, לאמאות הקדושות היה מבט, לאברהם אבינו היה מבט. ואברהם זקן בא בימים, ואדוני בירך את אברהם בכל, בכל זה גימטרי הבן, וצריך להשיאו אישה, זה הכל, הבן שלי זה הכל. הלו, אם הבן שלי צריך לשאת אישה, זה לא יקרה פה. אין בנות פה בשביל הבן שלי. כשרבקה צריכה להשיא את הבן של האישה, היא ניגשת ליצחק ואומרת לו, למה לי חיים אם לוקח יעקב בבנות חיל כאלה, למה לי חיים? זה לא חיים. הוא רואה חיים עם האישה אשר אהבת. זה אישה לראות איתה חיים, זה אישה לראות איתה את הגיהנום כבר מפה. לא צריך לעלות למעלה כדי לראות גיהנום. אישה רעה וכתובתה מרובה, אתם יודעים איך קוראים לה בגמרא? בואו תשמעו. יש כללות בתורה, בר מינה, צדיק חטא כללות. אחד מהכללות, יישא השם, לא אומר עליך, כי אתם יושבים פה, גוי מרחוק, גוי עז פנים, אשר לא יישא פני זקן ופני נער לא יכון. מי זה הגוי הזה? שאתה מתאר את זה, יישא השם, בר מינה, גוי עז פנים, שלא יישא פני זקן ופני נער לא יכון. אכזרי, רואה זקן, פרק אותו, רואה תינוק, מוצץ לו את הראש. אתה ישר מתאר את הנאצים, נכון? אתם יודעים מה הגמרא אומרת, מי זה האיש הזה, מי זה הגוי הזה? זו אישה רעה וכתובתה מרובה. שמעתם מי זה? אישה רעה וכתובתה מרובה. זאת אומרת, קוץ. אתה יודע מה זה? התחתנת איתה לנצח, חתונה קתולית. אתה רוצה להתגרש ממנה, אתה מסתכל על הכתובה, אני אחרי חושך בעיניים. חתמת מה? 1.5 מיליון. והוא ידבי מיליון לעזי, אתה רוצה להוציא 20 אגורות ואיברך דוד, אתה עושה. נורא, אין לך יד, אין לך כסף. אתה אומר, וואלה, יאללה, שתישאר. ואתה סובל כל החיים שלך. ואישה רעה וכתובתה מרובה, ומה אתם חושבים זה אישה רעה? רבותיי, תדעו לכם, אישה שמסיתה את בעלה מדרך התורה זה אישה רעה. אישה שלא מוכנה לשמוע לכל התורה זה אישה רעה. לא צריך להיות שתהיה רעה, תוריד לך כפות. אם הייתה נותנת כפות זה עובר. כל קטם שהיא עשתה לך במשמה בזה שהיא לא הולכת למקווה, אם היית יודע מה זה, היית מוכן להיכנס לחולת בשר, שהתחנו אותך, תצא מלמטה 700 פעם ולא פעם אחת לעבור על האמירה הזאת. אם מישהו היה מבין על מה אני מדבר. לחיות בלי טהרת משפחה, תחנת עצמך במקסר אחרי 700 פעם עדיף לך. זה פשוט מטורף. אנשים לוקחים את זה ככה, וואי, אשתי. אנחנו, ואיך אמר לי פעם מישהו? אנחנו שומרים טהרת משפחה. אמרתי לו, אתה שומר? כן. אשתך הולכת למקווה? לא, אבל אתה יודע, אנחנו שומרים. מה אתה שומר אם היא לא הולכת למקווה? לא, אתה יודע, בזמן שזה, אנחנו לא זה. מה? אשתך הייתה נידה ונשארה נידה עד יום מותה, שלא תהיה במקווה, יקוקו. זה לא משנה, אנשים חושבים, אתה יודע, בתקופה של זה, אז לא זה, לא זה ולא זה הוא זה. אין. הלו. אם לא ספרה שבעה נקיים, לא עשתה את הדינים, נידה קראת. ואם היית יודע מה זה קראת, אמן לי, היית מוכן באמת להיכנס לתוך מגרסה ולצאת 700 פעם. תבין מה, אנשים משוגעים, חושבים שמי אתה משחק? מי אתה חושב שאתה משחק? ויש נשים בר מינן כאלה שהיא מרשעת, והיא תכשיל את בעלה, היא אומרת, הלכתי למקווה, עושה סיבוב, היא חוזרת, היא אומרת, אבל היא ואיפה שאתה יודע אם האחרונה הלכה?
זה רק השם יודע. דבר המסור ללב, יראת שמיים. מי יודע? אם יראת שמיים, תמות, היא לא תהיה איתכם, לא הייתה במקווה. אם היא לא יראת שמיים, תמות, והיא לא תלך למקווה. אתה הבנת את זה? זה ההבדל, יחי ההבדל הקטן שהוא כזה ענק, ברחקים של מיליארדים של שנות אור יפרידו מנהם. אז לקחת אישה מבינות הכנעני ומבינות חטא, כולם מלאה חטאים, את זה רבקה מוכנה למות ולא לשמוע. ויעקב בשביל זה הולך לבית של לבן הערבי, מסתכל, ואותי לבן יודע, עשיו יודע שגם אשתו נמצאת שם. עשיו יודע. אז שתי בנות ללבן, שתי בנים לרבקה. לבן ורבקה הם אחלה אחות. הגדולה לגדול והקטנה לקטן, ככה היו אומרים כל הבריאות. זה היה שיר כבר. עד שלה הייתה בוכה מזה, ויענה להר הקוט ממה. הייתה בוכה, נשרו לה הריסים מרוב בכי, שתיפול בחלקו של עשיו. בוכה! בלי סוף! למה עשיו לא הולך לקחת גם את אשתו משם? עשיו אומר, בואי הנה, אם אני הולך לשם לבן, זה מפרק לי את הגולגולת. זהו, עבריין, זה אני ג'וק על ידו. זה מ... איך קוראים להם? ג'ועריש זה. זה בר ביתן, זה, ועוד לבן היה, מה עושה? לבן היה לוקח, עושה טרפים, לוקח ראש של בכור, חותך לו את הראש, בן אדם בכור, מוריד לו את הראש, שם לו שם כתומה מתחת ללשון, מדליק לידו נרות, שואל אותו שאלות והוא עונה לו. מה היה, מה יהיה? זה טרפים. ועשיו אומר, אני בכור, אוי, מתפוס, יעשה מלי טרפים, תעזוב אותי, לא הולך. יעקב הולך או לא הולך? הולך, אתה יודע למה? מוטב שיחתכו לי את הראש מאשר לחיות עם אישה מדרובה. זה נכון. אתם יודעים כמה זה נכון? או-הו. מתי תיתן אמת ליעקב? יעקב אבינו הולך לחכה האמת בכל מחיר ואימא. כמה שזה יעלה וכמה שזה יהיה בתורך ו... תראו כמה הוא עבד אצל לבן, 20 שנה. זה לי ה-20 שנה בביתך. 7 שנים ברבקה, ברחל, 7 שנים בלאה, זה כבר 14 שנה, ועוד 6 שנים בצום. איזה קשיים, הייתי ביום החלני חורף וקירח בלילה ותידת שנתי מעיניי, אבל פס! ריחלך ואיזך לא שיקלו. טרפה לא הבאתי אליך, גנובתי יום וגנובתי לילה. מה שאתה רוצה, תבדוק אותי, תראה לי פעם אחת שאתה הייתי. פעם אחת ששיקרתי, פעם אחת שהרמיתי. זה אותו יעקב. זה אותו אחד שלא מוותר והולך על האישה הטובה ביותר. הוא הולך לבנות את בית ישראל והוא מבין מה המשמעות להביא שבטי יעה. הוא מבין מה המשמעות מיטתו שלמה. יש אדם מת עם מיטה חצי. חצי מיטה. אתה יודע למה? כי כשהוא היה נשוי, היה לו מיטה אחת שלמה, אז שהוא מת, המיטה שלו חצי. הוא קנה מיטה של גויים, מיטה זוגית. אתה תקבל כזו זוגיה מהזוגית הזאת שלא חלמת עליה בחיים שלך. באתי לחנות, הוא אומר לי, אתה דתי, אתה רוצה מיטה יהודית. אמרתי, לא, אני רוצה מיטה רוסית. אני יהודי, אז מה אני קונה מיטה? הוא אומר לי, לא, תראה, יש כאלה קונים מיטה זוגית. אמרתי לו, יהודי לא קונה מיטה זוגית. יהודי קונה מיטה יהודית שזזה ונפרדת. יהודי שומר על קדושת הבית היהודי. יהודי שומר על קדושת הבית היהודי כי בני נידה, אומר הזוהר הקדוש, אדם שנמצא עם אשתו בנידה. לא להבין נידה שהיא בשעה שהיא נמצאת במחזור. לא! נידה! היא לא הייתה במקווה. 170 שנה, 80 שנה אדם יחיה עם אשתו. אפילו היא כבר, זהו, היא כבר בת 60, אין לה כלום. נגמר, אין לה אורח כאן נשים, נגמר. היא כל רגע נידה, עדיין נידה. למה? אבל אין לה. מה זה משנה? היא לא טבלה אף פעם. היא נשארה נידה. לפני כמה זמן פגשתי מישהו? אמרתי לו, תגיד לי, מה אני? אתם שומרים את ההערה? הוא אומר לי, לא, אבל אתה יודע, אשתי... היא אחרי לידה שכבר מזמן אין לה. ובאחרי הלידה הייתה במקווה? לא. נידה! קרה! משוגעים! זה לא משוגע, זה חוסר ידיעה. מי לימד אותם את זה? בבית ספר? שמלמדים שהבן אדם בא מקוף, קוף אין איסור נידה. אני לא שמעתי שהוא רנג מוטנט מהנידה. לא שמעתי בחיים שלי. הקוף בא, היא אומרת לו, נידה. לא שמעתי בחיים שלי. ואין שטויות אלו, קופים, אין נידה! מי שמאמין שהוא בא מקוף ודע מה זה נידה? מי שמאמין שהוא בא מקוף ודע מה זה לא לאכול חמץ בפסח? קופים אוכלים בפסח גם לחם. קופים עושים הכל. אני לא קוף.
ואני לא באתי מקוף. אנא עבדה דקות שבריחו, אני בנו של מלך מלכי המלכים, בנים אתם לאדוני אלוהיכם. אתה מבין את זה? אני לא גוי, ואני לא קוף. אני פשוט יהודי, וזה בכלל לא פשוט להיות יהודי. אז אני אשמור על המעמד שלי הקדוש, ואני לא אתמה את נפשי במאכלות אסורות, בבעילות אסורות, בשום דבר, אני צריך להיות קו ישר. ריבונו של עולם, איך אפשר, איך אפשר לו רבותיי ליהודי לחיות כמו גוי? איך, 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 איך? מסכן, לא יודע. מי שיודע, אין מצב שהוא לא עולה על דרך המלך. אני מדבר על ידיעה שמחדירה למוח, לא סתם ידיעות כמו קוף. ראיתי אנשים שיודעים, תאמינו לי, ראיתי אנשים שיודעים. תחיל לשפוך הגמרות, אתה מסתכל עליו. אתה מסתכל על הראש שלו, אתה רואה זה גמרה, זה גמור לגמרי. אבל איפה הכיפה, כל הדברי תורה? דעתי בלב. מה זה? ראה לי, אני פותח את הלב ומצא לפנים כיפה? דעתי בלב. איזה ליצנות זאת. לא, אני למדתי בישיבות, אתה תראה אותי ככה. לא, אני רואה אותך ככה. איך אני רואה אותך? אני רואה אותך חרבט מכף רגל עד ראש. שבת אתה שומר? לא, לא. לא בקטע. אתה רב מטבחה? לא, לא בקטע. באיזה קטע אתה? תספר לי. באיזה קטע מהסרט נתקעת? מה נתקע לך? באיזה קטע אתה תקוע? שטויות ואבלים, אנשים מדברים לפעמים דברים שטויות שאין להם שחר. הלו, תסתכל על עשיו, דומה לך. מלא ידיעות. אבל יש לו אפילו איך מעשרים את המלך, אז אני שני. עכשיו, מחמיץ. אז מה שאתה תבל, אבא? וואו, בודו. איזה צדיק, צייד בפיו, אבל שקרן. שקרן, שום טיפת אמת אין לו. בלי ידיעות יש לו, אבל תכלס בשטח מה הוא קיים? אפס. זה עשיו, עשיו אותיות שולחן ארוך. כל השולחן ארוך יספר לך. פסוק זה, וכתוב זה, ומה אתה עושה? משפטים בל ידעום על אלוהיה, לא עושה כלום. מה זה שווה? יעקב אבינו רבותיי הולך לדרך אמת וצועד על דרך אמת והאימהות בדרך אמת ורחל בדרך אמת ולאה בדרך אמת ולאה הלבן השקרן הזה פועל בדרך של שקר. יעקב הולך ומה עושה? עובד בשביל עבודך 7 שנים ברחל ביתך הקטנה. שימו לב איזה מילים, עבודך 7 שנים ברחל ביתך הקטנה. הוא מברר היטב ברחל, שמה צריך להגיד ביתך הקטנה? יש לו בת אחת קוראים לרחל. אומרים חזל ברחל, אני יודע שאתה שקרן, אבל אני מכיר אותך. אני אגיד לך רחל, אני אעבוד 7 שנים, תביא לי איזה רחל מהשוק. תביא לי רחל. מה אמרתי לך בת שלי? רחל ביתך רחל, סליחה, רחל למה? אמר שלא עשי שינוי שם, ייקח את לה, יגיד זעת מהעמת רחל, היי לה רחל, ביתך, לא תביא לי איזה רחל משהו. הקטנה? כן, תדע, אני מתכוון על רחל הזאת, ביתך הקטנה ולא אחרת. ועם כל זה, רימה אותו. ועם כל זה שיקר אותו, לא עזר לו כלום. אתם יודעים שאתה גאון מבין, הידוע. אני כל שנה מלהזכיר את זה. טוב, לבן אומר לו, מה אומר לו לבן? בטח, טוב, תיתי אותה לך, ותיתי אותה לאיש אחר. שמעתם את המילים? במילים אחרות, טוב לי יותר לתת לך אותה שאתה קרוב שלי מאשר לתת לאיש אחר, אבל שימו לב למילים. טוב, תיתי אותה לך ותיתי אותה. לבן התחיל להיות לי משורר, תיתי, פיתי, מיתי, מה אתה בלבל את המוח? טוב, יאללה, קח, מה אתה בלבל את השכל? איזה טוב, תיתי, מה הוא אומר? אומר הגאון מווילנה, שמיעו אותו. שיקר אותו בתוך המילים האלה, תראו מה אומר לו. טוב, תיתי אותה לך. מי טיטי? אותה לאיש אחר. עכשיו שימו לב, טיטי בגימטריה כמה זה קטנה. גימטריה קטנה זה בלי אפסים. תף 4, עוד תף 4, 8, ועוד יוד 9. יוד 1, 9. תף, תף, יוד 9. 4, 4, 1, 9. טיטי, אותה לך. מי זה טיטי? בואו נראה. לאה, למד, 3. א', עוד 1, 4. ה', עוד 5, 9. טוב, טיטי אותה לך, את לאה ניתן לך. מי טיטי? אותה לאיש אחר. מי זה מי טיטי? בואו נראה. מם, תף, תף. 3 פעמים 4, 12. עוד יוד, 13. כמה זה רחל? רש, חי, זה 10. עוד למד, 13. מי טיטי אותה לאיש אחר?
את לאה אני אתן לך, אבל את רחל איש אחר. תראו איש מקובל, עושה כמעט ריאות החמור הזה. ורבותיי, אתה יש לך פה עסק עם שקרן גדול. האימהות גדלות בבית של שקר, בבית של רמאי, ותראו איזה קו יושב. בואו נשאל שאלה. רחל מצפה לחתונתה. בואו תסתכלו מה זה אישה. בואו, אנחנו מדברים על נשים. אתם יודעים, בגמרא יש זרעים, מועד, נשים, נזיקים. בדרך כלל אחרי הנשים מגיעים כל הנזיקים. זה לא פשוט. נשים ראשי תיבות שומר נפשו ירחק מהן. דיר בעלק תיזהר, כמו זמן אחד. אני לא מדבר על אשתך, לא תתבלבל. אל תראה בשדות זרים. אישה אתה בוחר לעצמך, קודם כל תבדוק, טוב, מי לקחת? אני רוצה שאישה יבדוק באחיה, אומרים חז"ל. תראה מי האחים שלה, תראה מי אמא שלה. בדרך כלל אישה הרבה כמו אמא שלה. תבדוק טוב, אל תהיה פראייר, ואל תהיה עיוור. לא, לא, תתחיל להסביר. אל תעשה פירושי רש"י ותוספות. ראית? תעשה סיבוב, לך הביתה. הבן שלך הולך להתחתן, תן לו עצות לפני זה. לא אחרי שהוא כבר פגש, אז תגיד לו, לא, הוא כבר מסולבה, הוא אהבל. דבר איתו, תסביר לו. בפרט מי שנמצא ברחוב, תסביר לו. מאלה שנמצאים יוצאים מישיבות, אז יש לו את העצות, יש לו את התורה, יש לו את הרבנים. אבל הבן שלך, אפילו אם אתה לא דתי כל כך, לא יודע מה אתה. דתי, חצי דתי, דתי לאומי, דתי לאומי. חצי אוטומט, עם קלאץ', בלי קלאץ', לא יודע מה יש לך. אני מדבר, דבר עם הבן שלך, תסביר לו. אתם יודעים כמה כאלה יש היום שמתחתנות בשביל לשאוב לבן שלך את כל הכסף שאין לו גם? שתושיב אותו בכלא? יוכל לקחת לו את הבית לעשות אותו הומלס? אתם יודעים כמה כאלה לצערנו יש? יש, יש, יש. אתם יודעים כמה יועצות מרשעות יש? מלא. אתם יודעים כמה נשואים? אני מדבר גם יותר מזה, לפעמים לבן שלך, אשתו היא טובה. הלו, בן, תקשיב, אל תיתן לאשתך להיות חברה של כל אחת. אם תראי כמה נשים אומרות לאישה, תקשיב ממנו, מה זה, זה דפוק זה? תהיי חד הורית, היום זה משתלם. אתם יודעים איזה מילים? אין לכם מושג איזה מפלצות מהלכות בינינו, יכולה להיות עם אודם וסומק והעיניים שלה מלאות כחול כמו של השטן, אותו דבר. אבל אתה לא יודע איזה מפלצת עומדת ממך. והיא צוחקת כמו, בדיוק כמו אשתו של סמך מם. מה אתה? הלו, גם כי יחלם קולו, אל תשמע לו. מה אתה מקשיב לה? אתה יודע מי זאת האישה הזאת? אתם יודעים כמה רשעים מסתובבים בינינו עושים בתים? יש לכם מושג? אתם יודעים כמה שועלים מחבלים קרבים יש? מה, זה משחק? צריך רבותיי לדעת מי יהיה חבר שלי ומי לא. מי החבר של אשתי ומי לא. גם בעל, שים לב, מי זה החברות של אשתך? נשים גרושות, דעו לכם, לצערנו אני אומר, לצערנו, אישה גרושה, בדרך כלל, אני לא עושה הכללה, אבל בדרך כלל אישה גרושה, חברה של אשתך, יש לה איזה רצון שגם חברה שלה תהיה כמוה. היא לא רוצה להיות לבד בצד, בתוך העונייה הזאת. אישה גרושה לא טוב שתהיה חברה של אישה נשואה. תקשיבו טוב למילים של מישהו שבאמת, לצערי חוויתי הרבה דברים של אנשים אחרים וראיתי, עקבתי אחרי זה ותמיד מצאתי שיש איזה גרושה דבוקה שם. היא רוצה שיהיה עוד איזה גרוש אחד שם גם. אז מה אתה מצפה? תגיד לי מי החברים שלך, אני אגיד לך מי אתה. שמעתם פעם שתי גרושות מדברות? לא כדאי לכם. מה, אני אקרא אותו. אני עשיתי לו ככה, אמרתי שהוא ירביץ לי, הוא ירביץ לך, סתמי את הפסי ירביץ לי, מה, את מפגרת? אני אגיד להם שהוא ירביץ לי. יש להם, אם אתה מקשיב, אתה יכול לקבל סחרחורת מהרוע, מהעוקצנות, מהטירוף. מה זה? בואי, זה היה הבעל שלך, זה אבא של הילדים, טרפת עליך. אין, רבותיי, מי שיראה בתוך... אני פעם הייתי ברבנות, הלכתי להעיד, קראו לי. לא האמנתי מה שראיתי שם במסדרונות, שמעתי, אבל כשראיתי הזדעזעתי עד עומק נשמתי. אתם יודעים איזה בריזים בחוץ בין משפחות, אתה לא מאמין שבאנו ישבו על שולחן אחד, מה פעם הם עשו חתונה ביחד והתנשקו והתחבקו, האבא הזה עם האבא הזה, החם והחם, שני מרחמים ביחד נהיה דוד. אתה יודע מה זה חם? זה לא חמים, זה רותחים. יש להם קצת, אתה משקע שווה, מה זה? רוצים, אבל אני אומר לכם, יש להם אישור, והם לא מפחדים במשטרה, הם הורגים אחד את השני. ונשים? תשתרי! חבר'ה, זה לא... אתה עומד שם, אתה מת.
זה כואב, זה שורף, זה צורב, זה לא להאמין. אתה אומר, אני אומר, אם אתה חושב קצת, אנשים רואים לגר, כן, אנחנו מתגלשים, זה מרחים. אבל מה, תעצור שנייה, זה משפחה. יש לו ולא אותו נכד. יש לו ולא אותו נכדה. מה אתם משוגעים? טוב, החליטו לפרק, יפרקו בשקט. למה אתם מלוכים? אבותי העולם שלנו היום, תסלחו לי על הביטוי, אין מילה אחרת, מסריח. שמעת את המילה? מזעזע. מזעזע. הכל אינטרסנטי, הכל אגו. מהממשלה למעלה, ועד למטה. אין לך שר אחד בכנסת שיושב שם, שבאמת בא לרווחת העם. תפסיקו לחלום חלומות. מי שחלם שיעשה מחר התאבת חלום דחוף. כי החלומות שם ידברו. אתה יכול לראות אלימות מלמעלה בתוך הכנסת, צעקות. למה יעזו העם ולא יחצרו? תסתכל מה הולך שם. זה מקלל את זה וזה צועק על זה וזה רב עם זה. וליברמן פתאום עושה שרירים ורוצה להראות שגם הוא גבר. אני לא רוצה חרדים בממשלה. מי אתה רוסיך? תעזור לאיפה שבאת, ים חרפש. מי אתה בכלל? באת מרוסיה לפה, אתה מעלית אם יהיו בממשלה או לא יהיו בממשלה? מה, אתה רוצה להראות שאתה גם אתה גבר כמו לפיד ותגרוף מנדטים? הרי כל מי שמכה בראש של החרדים הרי נהיה היום מישהו. לא משנה שהוא לא ייתן לעם כלום. העיקר שיקרא את החרדים. אבל אל תשכח. ברגע שהוא קרא את החרדים, הוא קרא גם אותך. אמרו, יקראו את החרדים. בטח קראו את החרדים. הורידו את קצבת ילדים ולך לא הורידו? מה אמרו לך, לא, אתה חילוני, לך לא נוריד. דפקת גם את הטומטה. הוא קרא אותך ויחד איתי. אז מה? צרת רבים חצי נחמה? צרת רבים נחמת שוטים, נחמת של מדרובים. וזה ענה הזה. אך תהיה לי מה לאכול. אל תדע, גם אני לא אוכל. בואו נשב לך, נעשה עבודה, נעשה זימון. אני רעי בטח, איך אתם הולכים לעמוד? איזה מין טומטום זה? מה הקשקושים האלה? מי שמכה בי, יכה לך. תזכור. מי שמסוגל להכות בדת, עבודה, אני אגיד לכם משהו. אפילו לעבריין יש קו אדום. תשמע אח שלי, בוא נדפוק את הבית כנסת. הלו, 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 אני אוריד לך את הראש, אה? מה, אתה מפרגן? בית כנסת? מה זה בית כנסת? מה יש שם הכסף? ראיתי ערביות. אם אני אשמע שהתקרבת לשם, אני מפרק אותך לגורמים. תראו איזה ירי שמיים. בואי נראה, איזה עבריין צדיק. זה לא יורק ישפע. גם לא יש קו, בום, די, בית כנסת! רבותיי, אם הגיעת למצב שבתוך הכנסת, מסוגלים לפגוע בבית כנסת בישיבות, חבר'ה, זה העבריינים הכי מסוכנים בעולם. מישהו מסוגל לגעת בקדוש, בך בקלות הוא מרוצק אותך, טיפש! אם היה לו פעם ברקס, והוא פעם נעצר באיזה מקום, זה לפחות יש לו איזה קו. מי שאין לו קו, ופוגע גם בדת, דעו לכם רבותיי, השמיים הם הגבול, מה יכול לעשות לך? תבין את זה, תכניסו את זה למוח, זה ממש עולם מתמטיקה פשוטה של ילד בן 3. מי שיפגע בי, יפגע בך פי 10. כי זה הגבול. פעם אנשים פחדו מבית כנסת. היום, מי שמע פעם שגונבים ספר תורה? תגידו, לפני 20 שנה, 30 שנה. היום גונבים ספרי תורה. היום אנשים מחללים בית כנסת, תיבות נאצה שורפים אחד. אתם מבינים במה אני מדבר איתכם? אנשים איבדו את השכל שלהם, בואי נה, אין גבול! אין לאנשים רבותיי היום כלום, איבדו להם את הטיפת אמונה. חוק הלאום. בואי נה, זה חוק גזען. הם פתאום הבינו שצריך לעשות חוק לאום, אתם מבינים? תשמע, הרבה אומרים שזו המדינה שלהם, אז כבר הם מגיעים. שמתם לב מה זה? כשאין תורה, צריך לעשות חוק לאום. אם היינו כולם רבותיי שומרי תורה ומצוותיי, צריך חוק לאום, אני שואל. לא לאום, הלאום היינו עושים. מדינה יהודית. עד היום אתם יודעים מה היה טוען החמאס? זו הטענה הבסיסית שלהם. זו מדינת ישראל. זה מדינת ישראל, זה מדינה של ישראלים. לא מדינה יהודית, מדינה של ישראלים. ממילא, ג'יבריל רג'וב, מחמוד, לא יודע מאיפה בא, אבו חליל, אבו דוף, אבו כינור, לא יודע, כל הקונצרט הזה. גר בתל אביב, אדוני, גם אני אזרח כמוך, המדינה שלי, ווואלה כולה שלי. מה אתה יכול להגיד לו? לא, אתה לא יהודי. אני ערבי גאה. וואלה, מה אתה רוצה? אני חי בו, ואני שותה בו, ואני מביא בו ילדים, וואלה עובד כמוך, ומשקיע כמוך. הם עושים הפגנות בקמפוסים. המדינה משלמת עליהם כסף, הם עושים הפגנות אחריה.
חיי רצח, הם עושים הפגנות עם שלטים. כל מדינת ישראל שלנו, והיהודים בורחים, פחדים מהם. אולי תספר לי איפה אני חיה שלי. בארצות הברית מתערבים. לא, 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 אל תעשו חוק לאום. זה לא טוב. תגיד לי, מי אתם בכלל? חבר'ה, ממחר ארצות הברית לא מרשים לשתות נס קפה. לא, אנחנו הביתה, די, רעסק, איפה נכנסתם לנו? תעזבו אותנו כבר. לא יעזור לכם שום דבר. מי שיפסיק להיות יהודי בהליכות שלו, שלא יספר לי שהוא יהודי, גוי לא יודע את ההבחנה הזאת. אדוני, אתה ישראלי. מה אתה מסבר לי שאתה יהודי? וואלה, אתה שומר שבת? וואלה, אתה מניח תפילין? וואלה, אתה עושה סוכה? אתה חושב שהם לא יודעים? הוא יודע, נכון. תראה את הגוי שבת בבני ברק, הוא אומר לך, וואלה, מרן כתב בסימן שין יוטד ביחוד ברר. אתם יודעים מה זה הערבי, גוי שבת בבני ברק? הוא יודע את ההלכות על בוריה, הוא יודע את ההלכות. אז מה, אני גם לא יודע הלכות, מה אתה חושב? מה שאתה לא יודע, הוא יודע. יש בבני ברק גוי אחד, הוא עושה עם אופניים, ערבי. כתוב לו מאחורה על האופניים גוי שבת. הוא שם שלט, למה הוא מפחד שירוצו אחר, הוא גידו שבת, שבת, לא, אני גוי, אני גוי. כל סדר, תשבו אותי, הכל. שם שלט גוי שבת. איזה יופי, גוי שבת, שלט. אפילו גוי יודע מה זה גוי. הוא גם מבין בעצמו שהוא גוי. הוא מבין שאתה העם הנבחר. בעונת אותו השם אלוקינו לעובדי לעמי הארצות, ולא נחתום על כן לעובדי אלילים, גם נחתום לא ישתנו הרעים. כי עמך ישראל את אותו באהבה לזה הכל שבא מחרת. תגידו לי מה החילוני עושה עם השבת. אני עושה על הערה. מה? עושה על הערה. ואתה? אני עושה על האש. יעשו אותך גם על האש, אל תדאג אח שלי. מה זה הקשקושים האלה? מה הערבי רואה? במה אתה יהודי? ספר לי. תדעו לכם רבותיי, הערבי רואה את זה טוב מאוד. האמריקאי רואה את זה טוב מאוד. הם לא פריירים, הם יראים מה אתה חיה. אתם חושבים שהאמריקאים רואים ראש ממשלה יושב אוכל איתם שרימפסים, יושב אוכל איתם במקצדות לא קשרות, כמו שקורה אצלנו במדינה המטורפת הזאת. מה אומר בלב שלו? אתה חושב שהוא אוכל איתך, הוא מעריך אותך? בתוך הלב שלו אומר, גועל נפש. זה יהודי, זה גועל נפש. תמיד בא לי להקיע לך. למה אתם חושבים שסתם הוא מזלזל בו בנתניהו? לא סתם. הוא חושב שהוא נהיה גבר באיזשהו כמוהו ואתה לא יודע. יש גמרא בירושלמי. היה אחד החכמים, לא זוכר את שמו, בא לגוי הביתה. בא לגוי הביתה. יש, אתם יודעים, יש דבר שנקרא יהרג ואל יעבור. כל המצוות כולם בתורה, יעבור ואל יהרג. גוי אומר לך, תשמע, אם לא תאכל חזיר, אני אוהב אותך, חייב לאכול חזיר. אסור למות על זה. מה אתה? אלה המצוות אשר יעשה אותם, והחוקים המשפטיים אשר יעשה אותם אדם, וחי בהם, וחי בהם, ולא שמות בהם. שלוש עבירות, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, יערג ואל יעבור. עבודה זרה אומר לך, כשאתה חבר הפסל, מה אני אומר לך? יערג ואל יעבור. וגם בזה יש חילוק. עושה לדעת עצמו, עושה להעביר על דעת, טוב. גילוי עריות, וואלה, תעבור עבירה עם האישה הזאת, יערג ואל יעבור. שפיכות דמים, תהרוג את חברך או שאני אהרוג אותך, תהרג ואל תעבור. ובשעת השמד, על כל העבירות כולם יערג ואל יעבור. מה זה שמד? מקבל להרוג אותך, להעביר אותך על דעת. אומרת, אפילו הרקת דמוסנה. אומר לך, יהודי, תחליף את הקשר של הנעליים שלך כמו הגוי. תהרג ואל תעבור. שמעתם? כך כבר אומר בסנהדרין הנדרין. תבינו, התורה שלנו זה פלא פלאות. רבותיי, היה יהודי אחד, אחד התנאים. קרא לו גוי, אמר לו, בוא, כנס אליי הביתה. נכנס. סגר את הדלת, אמר לו, תאכל חזיר. אמר לו, אני יהודי, אני אוכל. תאכל חזיר, אני לא אוכל. הלך, הביא סכין, אמר לו, אם אתה לא אוכל, אני שוחט אותך. אמר לו, תן לי שנייה רק לעשות וידוי. בבקשה. הוריד את הסכין, אמר לו, אני נשבע לך. אם היית אוכל, הייתי הורג אותך. כי ראיתי שאתה שקרן. עכשיו שאני רואה שאתה אמיתי, חס ושלום, אני לא אכשיר אותך. לך הביתה, אתה שוחרר. שמעתם? גוי בתוך הבטן שלו שונא שקרנים. גוי מעריך יהודי שומר שבת. אני סיפרתי לכם, הנה אהרון פה, יש לי עדות חיה, הוא פה יושב. היה עובד אצלנו בישיבה, והיה אצלנו שהוא הגיע, בדיוק הוא בא להתקין את הדלתות, אז היה אצלנו סיני מרכיב בלטות. אז התחילו לדבר איתו על יהדות ויהודים, הוא גם מדבר, לא ראיתי בחיים שלי סיני שמדבר כל כך עברית שוטפת בצורה פשוט קולחת. אז אמרו לו, אנחנו יהודים. אמר, כן, יהודי, יהודי. אז מי זה, זה יהודי? אמר, לא, זה לא יהודי. למה? הוא אומר, יהודי, איפה הציצית שלך? איפה הזקן?
אז כאן יצאתי, אומרים לו, זה יהודי? זה יהודי אורגינל. כך הוא אמר, זה יהודי אורגינל. אמרנו, וגם זה יהודי. הוא אומר, זה יהודי קומבינה. שמעתם? סיני. זה לא אחד, שיחו ככה. אל תתבלבלו רבותיי. הוא מסתכל עליך, אומר, מה נהיה? יהודי זה עם, תדעו לכם, בתוך הבטן כל גוי יודע שאתה העם הנבחר. אל תתבלבל, רגע. סטית מהדרך, הוא מזלזל בך ורוצה להרוג אותך. תזכור טוב, בעולם שם אותם שומרים עלינו. למה הוא שם גויים בעולם? אתה יודע בשביל מה? שאתה עושה טעות שיוריד לך את הראש. שאתה תפחד. ומה אנחנו חושבים? אני אנסה להיות דומה לו, אני אלבש חולצה כמו שלו. ואני אשים עגיל כמו שהוא. ואני אעשה קוצים כמו שלו. אח שלי, אתה תדקר חזק מהקוצים האלה. או-או! תדעו לכם רבותיי, אם היה לנו ראש ממשלה ירא שמיים, אובמה היה עומד דום. אני אומר לכם, עומד דום. דום הוא היה עומד. היום אומרים לא אוכל, לא? I'm Jewish. It's not for me. אני לא אוכל את זה, תמות אני לא אוכל את זה. פסססס. תראה איזה גבר, עומד על שלו. תראה איזה עוצמות. ההוא בא, שרים שרים? יא יא. יא יא, עליק אחמר. זה ראש ממשלה, אתה ראש של דלעת אתה. אחמר, מה זה? הוא מזלזל לך! מה אתם חושבים, שזה ליצנות מה שאני אומר? זה אמת לאמיתה! רק כך מעריכים אותנו. אדם שיודע לעמוד על עקרונות, מעריכים אותו. תדעו, אפילו חילוני. שמשחק אותה ואומר, לא, תלך, קשה, עליי, קשה, עליי, עליי, מה עליך? מה אתה נהיית, טבח? מה זה עליי? תאכל, תאכל. ואתה לא אוכל לך, יאללה, אתה פנאט. תזכור טוב, גם כשהוא צוחק עליך אחרי שהלכת, אמרת, אתה יודע מה לחברים שלו? אולי איזה אוכל היה פה, ראית איזה בשרים, בואי נעת, חלאויה, התבישו על כבש, והכל, השן שלו עולה, והשן צבע לבן כזה, וואי, אני הייתי מתעלף, ואולי ישב פה, דיבר דברי תורה, וכל שטעם איזה מיץ, הסתכל אם כתוב שם בצץ בעיגול כזה, אחר שתה וזהו, ואיך הוא לא נגע? אללה תעמיד לי כל הכבוד אח שלי, תגיד מה שתגיד כל הכבוד. אבל אם הוא באמת היה עם זקן ופאות ובסוף אתה רואה אותו, איך הוא מטומטם זה, תגיד לי נפוק? איך הוא חייב פה? פה סוס חותכים. קראתי כתבה, אישה אחת אומרת, תקשיבו טוב, אישה אחת אומרת, חילוני, הכלב שלי עבד. כל שואר מה שאני עוברת בעיר, אני בוכה ואני אומרת, לך תדע עם הכלב שלי לא מסתובב פה. מצחיק, עצוב! לך תדע עם הכלב שלי לא מסתובב פה! אתם יודעים כמה שואר מאוד מצאו בפנים בשר של סוסים וחמורים ואתה חמוסי? אבי! בואי נה, נפלנו על השכל. פעם היו אפילו לחילוני חגדו קווים אדומים, בואי נה. לא קשה, תגיד מה אתה מפגיד, חזיר? תמות לא אוכל. בשר וחלב, תמות לא אוכל. צ'יזבורגר. מה? פס גבינה אח שלי, פס של המבורגר, ועוד פס גבינה בזכר לילי שהיה כאורחן ואוכלן בבת אחת. וואו, איזה נוזל, ויהיה נוזלים מן לבנון, אורי צפון, רוי תימן, איזה יופי! בושה וכלימה. זה נקרא האמת? זה שקר של הבן אדם. אחר כך תבוא ותצעק למה הערבי עובר למדינה שלי. מה ההבדל ביני לבינך? אני לפחות על הקוראן שלי שומר. אתה אפילו לתורה שלך לא שומר, אז למה אתה חושב שאתה יותר טוב ממני? למה? למה? על מה הערבים כועסים היום משתוללים? עולים להר הבית, מותר לעלות להר הבית או אסור להר הבית. מי שעולה להר הבית חייב כרת, נקודה. בשביל מה הם עושים את הנאומות האלה? כל האנשים האלה שעולים לשם הם טיפשים מטופשים. מה אתה עושה? אסור להתגרות באומות. מה אתה עושה? בגללך אנשים נהרגים. ולא די בכך אתה תקבל עונש מהשמיים על זה שנכנס להר הבית, אתה חייב כרת, אתה טמא. כולנו טמאים מתים, נכנס להר הבית בטומאת הגוף, בטומאה חייב כרת. בשביל זה? לא, אנחנו, מה תראה להם? תראה לעצמך שאתה יהודי, שאתה לא נכנס למקום הקודש משוגע. מה זה השטויות? רבותיי, אנשים נתפסים על שטויות. אמת, תחפש את האמת. רבותיי, לרחל היה את כל המחשבות הכי גדולות איפה היא הולכת להיות, היא הולכת להקים את בית ישראל, 12 שבטי יא כולם שלה, לא חלק שלי, חלק של השפחה, חלק של אחותי, חלק של השפחה, שלי, כולה שלי, אין ספק, היא יקרת הבית, היא רחל,
אבא שלה השקרן הזה מחליף. אתה מכניס את לאה. אתם קולטים? אנשים קוראים את זה, כן, כן, בואי בבוקר והנה לאה, תגיד לי, אדון. אתה מתאר לעצמך מה קורה לאחת שהכינה חתונה, הכינו את כל הערב והכל, היא בטוחה שייחסת לחופה, פתאום אחותה אומרת לה, אחותי, אני מתחתנת איתו. איך היא מוציאה לה את העיניים, עם מזלג או עם כפית, אני שואל. אין שונאות יותר משני החיות בעולם, תדעו לכם שאהבת על גבר. מלחמת עולם. אתם יודעים מה קורה? היא כבר מתכוננת, יעקב לומד איתה את כל ההלכות, הם כבר מוכנים לחתונה. היא כבר, שמלת קלה, גם מוכן לסעודה. כל התפאורה פתאום באה אליה. אבא שלה אומר לה, תסתמי את הפה שלך, למה נשבור לך את העצמות. לאה נכנסת. היה לה אופציה הכי פשוטה בעולם. יעקב ידע שהוא רמאי, אמר לרחל, תקשיבי טוב, יש לי שלוש סימנים למסור לך. בלילה של החתונה אני אשאל אותך את הסימנים, תגידי לו טוב, אני יודע שזה את. סימן, כמו בצבא. סיסמה! חתול שחור, מחבר שמן, סוס דוהר, זה יודע מה? סיסמה! איזה סיסמה מסר לה? חלה, נידה, הדלקת הנר. חינה. הייתם עושים חינה? מה ראשי דברות של חינה? חלה, נידה, הדלקת הנר. מה זה? שמים לה קלה פה, נהיה קטם, לא יורד. שזה יחכו כך בעצמות ימדרו בה, תזהרי. חלה, נידה, הדלקת הנר. דרך שלושת הדברים האלה את יכולה למות בשבילה. על שלוש עבירות נשים מתות בשעת לידתן. על שינה מזהירות בנידה. מה זה בנידה? חפפת. לא עושה בדיקות, סופרת, כן סופרת, הולכת למקווה, הייתי במקווה, בטח, איזה קרמיקה. חכי, תראי איזה שיש יעשו לך בסגול היום דרובה. מה זה? שוגעת, בנידה, בחלה הנידה, בהדלקת הנר, תיזהרי, שמרי שבת, תיזהרי על עצמך. שמים לה חותמת, והיום מה עושים בחינה? פעם חינה זה רק נשים בתוך בית צנוע, מה עושים היום? לילה של חתונה ועוד חתונה, עוד פעם אולי. בשביל מה כל הכסף הזה? בשביל מה עוד פעם לעשות פריצות בגברים ונשים באים? בלילה הזה שמזהירים על נידה, כולם מתחבקים עם נידות. בעולם של העולם, איזה בית משוגעים הולך כאן, אני לא מצליח להבין את העולם המדרום הזה. תגיד לי, מה אתה עושה? אתה יורה לעצמך לא ארפי כדור ברקע, אתה יורה לעצמך ארפי בגוף? אתה לא נורמלי. אותה רחל רבותיי הולכת ומוסרת את הסימנים לאחותה. בואו נשאל שאלה. אני אשאל אתכם שאלה, מה ההגדרה של אמת? אני אשאל אתכם שאלה, אני הולך ברחוב עכשיו, ואני איש אמת. אני רואה בן אדם מכוער. אני בא אליו, אני אומר לה, בוא נה, אתה מכוער. זה אמת או לא אמת? לא אמת. אבל זה אמת, הוא מכוער. אמת פירושו של דבר, שאם הדבר מציק למישהו אחר ופוגע בו, האמת עכשיו זה לא להגיד לו את זה. רבותיי, אני אשאל אותם שאלה, לרחל שציע האמת. וואלה, תלכי, תלכי לחופה, תראי איזה פדיחה עוד יהיה לך. אשאל אותך, תגידי סימנים. לא יודע, יהיה לך פדיחה ואני אבוא. אומרת רחל, מה, אחותי תתבייש? בשום פנים ואופן לא. אני רוצה שתגידו לי רק איפה יש נשים כאלה. תספרו לי, אני רוצה לדעת איזה שכונה שאני אקח גם בשביל הילדים. איפה יש זה נמצא היום? מה? אני לא אמסור את הסימנים. מה בסוף? מסרה את הסימנים. מה היא מפסידה באותו רגע שהיא מסרה את הסימנים? תגידו לי אתן. וואי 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 וואי. אם רחל הייתה צריכה להיות בחלקו של יעקב ולאה בחלקו של עשיו, התהפכו היוצרות. לאה הלכה לעשיו. למי עכשיו רחל? לעשיו. היא מוכנה לפעול בחשקו של עשיו ולהפסיד את השבטים ואת הכל, רק לא לפגוע באחות שלה. שמישהו יספר לי איפה יש נשים כאלה. איפה? איפה יש אנשים שפוחדים מלפגוע ומוכנים לשלם על זה? שיהיה מה שיהיה, אני לא פוגע. איפה? זה נקרא אמת. זה נקרא אמת. זה נקרא אבות, וזה נקרא אמהות, וזה אישה שאפשר להתחתן איתה ולסמוך עליה בלילה. שאתה הולך לישון, אתה לא טועה כשתגנוב לך את הכסף. שאתה הולך לישון, אתה הולך לישון בטוח, אתה יודע שאשתך, שאתה הולך למקום אחר למיפות, אשתך נאמנה, היא לא תהיה בבית עם מישהו אחר. אין.
אתה יודע שאתה הולך לאיזה מקום, אשתך לא מתכננת עליך איך ללכת לבית משפט ולקרוע אותך ולהיות חד הורית, ואתה תשב מאחורי סורג ובריח. יראת שמיים. אמרתי לכם כבר, ובזה אני אסיים את דבריי, מה שאמר מרן הרב עובדיה, שקר החן והבל היופי. השקר החן הוא שקר, והיופי הוא גם הבל. אבל התורה מתפארת בהבל, ביופי. הרחל הייתה יפת תואר ויפת מראה. אמר מרן הרב עובדיה, אישה יראת השם היא תתעלה על אפס ואפס ביחד. שקר החן והבל היופי, אתם יודעים מה זה אפס אפס? אפס אפס זה שירותים. אבל אישה יראת השם היא תתעלה, אם תשים אחד לפני אפס אפס זה נהיה מאה. אישה שגם יפה, יש לה יראת שמיים וגם יפה, וגם חן, וואו, זה מאה, זה אישה. אבל אחד שרק, בוא אלא מה קרה לך? אתה יודע איך היא נראית? חבל על הזמן. היא נראית צצה, היא נראית טוב. מה אתה בוא נדע עין שלך לביא איך היא נראית? יש אנשים שלו אישה נראית יפה. כולם שרדת צפורניים, לק, כולם קרמים. מוטי, תחליף לו טיטול, אני לא רוצה לפגוע בציפורניי. מוטי, תעשה כלים, למה זה מבלבל לי את הקרם ידיים. מוטי, תעשה כביסה, כי... הלו! קנית מלכה והפכת לעבד כושי. תבין טוב, יא אפס. היא הולכת... מוטי, תכין לי בבקשה 700 שקל, אני עושה פרמננט. מה את עושה פרמננט? כדעת עשי המזרובה. צורעים שערות ב-800, חותכים שערות ב-600, רק על השערות שלה משנה עמוץ היא 6,000. איזה 6,000? צחקתי. 6,000 דולר. מה זה השטויות האלה? תגיד לי, מה התחתנת בשביל להיות העבד של מי? מה, אתה דפוק? שיירת שמיים, לא מתייפה בשביל אחרים. והכי מצחיק, ברחוב, אתה רואה אותה? מלכת שווה! אתה מגיע הביתה, אתה רואה לכלוכית בכבודה ובעצמה. ליד מעלה עם כל השמרטוטים, עם כל הג'יפה. למי מתייפה? לעבודה. שלום. היא אומרת הבעל הבית שלה, מה שלומך? בחיים לא אמרה לבעל שלה ככה. שלום. שלום. קנית משהו? כמו אבא שלך, אותו דפוק. מה? זה יופי, אה? איזה חביבה היא לכולם, פקידה, אתה אומר, בואי נה, איזה בחורה נשמה. כן, נשמה. היא לקחה את הנשמה של הבא שלה, נשמה את תראה שלה. גם שאלה את הנשמה. בטח. מה זה נשמה? חבל לך, נשמה. היא לא צריכה שבת בשביל נשמה את תראה. כל השבוע יש לה נשמה את תראה. מה זה השטויות האלה? אני סיפרתי לכם פעם על אותו אחד שהתחתן, הוא חיפש את האישה הכי רעה שיש. הוא התחתן עם האישה הכי רעה שיש, הוא חיפש אותה, הוא מצא אותה, אמרו לו, זו הכי רעה בעולם. אמר, אני רוצה גן עדן. אני רוצה גן עדן, אמרו לו, אני רוצה רק אישה הכי רעה, אני רוצה לסבול פה ושם ללכת. התחתן, קם בבוקר, בואי נה, בינתיים הוא מחפש לראות שהיא רעה, הוא לא מוצא. איזה כבוד, איך שהוא קם היה מוכן לו קפה, נס קפה, קפה הפוך, קפה ישר, קפה רוקד, אל תשאל מה היה לו שם, וכל מיני סוגי ביצים, ביצה כזו, ביצה עין, ביצה מקושקשת, ביצה גבינות, סלטים, בואי לה, איזה יופי, מחר עוד פעם ככה, מחר אותיים עוד פעם, חכה שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, וואלה, לא משתנה, על האישה, הוא בא ואומר, תגידי לי, אמרו לי שאת האישה הכי רעה בעולם, איך זה יכול להיות? אמרת לו, מה אתה חושב, אתה תלך לגנן את מגללי? אתה תלך לגרנום אתה. הייתה מוכן לתת לו הכל רק... גרנום תלך! הרי עוד מישהו, התחתן עם מישהי, חשב אישה טובה, עשתה לו על הבוקר את כל האוכל. על המגש. שמה לו את כל האוכל. איזה אוכל. אמר, או, איזה אישה טובה, אמרו לי אישה רעה, מה שיקרו אותי? איך שהוא גמר לאכול, אמר לו, אתה רואה? בדיוק ככה תכין לי כל בוקר. חפש, היה פעם מישהו הלך לבית גמרות, אחרי שאשתו מתה. אמר, טוב שמתה, טוב שלקחת אותה, ריבונו של עולם, נמבח שמת, פו, כמה צרות עשתה לי. פתאום מלאך המוות בא מאחוריו, עושה לו ככה. או, מלאך המוות, מה אתה עושה? אמרו לו, אני מלאך המוות, אמר לי, שוגע, הבעלת אותי, חשבתי זה אשתי. מסכן כמעט, נבע.
אוי ואבוי, שאף אחד לא ייקח מזה עכשיו רמזים לאשתו חלילה, שאף אחד לא יבין ממני שטויות. אני רק רוצה לומר מה זה אישה רעה, תבינו. אל תקלו ראש בעניין, וכל אישה תדע לעצמה, כל העולם הבא שלך ושל בעלך תלוי בך. כל העולם הבא שלך ושל בעלך, כל העושר בבית. מתח בלב בעלה ושלל, נחסר. אם יכול לעזור לנו הדבר כבוד שמו, שנזכה באמת להתחזק בתורה אמירת שמיים בעבודת השם, שנזכה לבנות את בית ישראל בעזרת השם בקדושה וטהרה, נזכה לבנים צדיקים עובדי השם, נזכה לגאולה שלמה בקרוב, אמן ואמן. שיעורי הרב מתקיימים בכל מוצאי שבת בקריאת אונו ברחוב שייגנון 13 בבית הכנסת אל גריבה, בימי שלישי ביהוד ברחוב סדיה חתוק השבים בישיבת עץ חיים, ובימי חמישי באור יהודה ברחוב רבי יוסף קארו 3 בבית הכנסת משכן שמעיה. תופתנו באינטרנט karvenu.co.il, באתר שידור חי, המצאות לצפייה, דיסקים לשמיעה, פרטים על שיעורי הרב, הלכות, מאמרים ועוד. להזמנות דיסקים וחוברות של שיעורי הרב, או להזמנת הרב להרצאות, ניתן לפנות לשמואל בטלפון 050-909-1515. בחור יקר, מחפש מסגרת מתאימה בשבילך? בוא והצטרף לאווירה חמה ואוהבת בישיבת קרבנו לעבודותיך ביחד עם הרב רפאל זר. לפרטים והרשמה, ניתן לפנות למשרדי הישיבה בטלפון 03-5367-315.